וכמובן זו חברה ש... צריכה לקבל מימון, כרגע המימון לנושאים האלה הם נעשים על ידי קרנות שמאמינות בפיתוח של החברה. אנחנו גם בקשרים עם מה שנקרא עם המקפה, עם הארגון שמקביל לארגון בארץ, שזה המאסטיניה גוואבס פאונדשן אוף אמריקה, כלומר ארגון שנמצא בארצות הברית. אנחנו גם מהם מקבלים מקורות. אנחנו גם הגשנו עוד איזה משהו שנקרא תרופת יתום, באנגלית זה נקרא Orphan Drug, ואנחנו מקווים ש... ולהסביר לכם, תרופת יתום זה תרופה שיש בה פחות מ-200 אלף חולים בארצות הברית. ואז רשויות הבריאות והרגולציה בארצות הברית בדרך כלל עוזרים לאותה חברה שמגישה, מפתחת תרופות לאינדיקציה, נקרא לה יתומה, אני לא אוהב את הטרמינולוגיה, אבל נקרא Orphan Drug, זה תרופת יתום. בבקשה? כן, זה יקרה אופן דרך, כי באמת מי שנמצא פחות 200 אלף, ובאמת, מכיוון שחברות גדולות מאוד, הולכות לשווקים מאוד גדולים, כמו למשל, הורדה של קולסטרול, בטח לכם שמעתם, תרופות ללחץ דם וכדומה, אז הרשויות האמריקאיות מנסות מאוד לעזור, גם בנושאים של רגולציה, וגם אפשר לקבל מגרנטים, כספי מחקר של... פיתוח קליני וכדומה. כמו שאמרתי, כרגע זה מגיע למעשה כל הכסף משלוש קבוצות משקיעים, ואנחנו מקווים שבעזרתכם, זאת אומרת, כמובן שיש, לא כל אחד יכול להיכנס לסטאדי הזה, בגלל זה יש את פרופסור רגו בעזרתה של איריס, שלא הציגו אותה, אבל אני מקווה שחלק גדול מכם מכיר אותה, איריס בנטוב, היא מטפלת בכל הנושא של הניסויים הקליניים, היא עובדת מול הרופאים, היא דואגת שהתרופה תגיע, שהיא מלאה את הטפסים כמו שצריך. היא מבחינת החברה אחראית על הקשר בין החברה לרופאים וביניכם. כלומר, איריס גם, יש גם שאלות ספציפיות, היא תוכל לענות לכם, ואם לא, היא תוכל להפנות אתכם או אליי, או אל פרופסור רגו. נקודה נוספת שאני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד לכם שבכל העולם יש התרגשות מאוד גדולה לגבי התרופה הזאת, ואני מקבל מאות אימיילים מחולים בכל רחבי העולם, שפשוט קורע הלב לקרוא את האימיילים האלה, או שאנשים בעצמם כותבים, או שכותבים בשם קרובי משפחה שלהם וכדומה. לצערנו, ושוב אני אומר לצערנו, כרגע אנחנו לא יכולים לספק את התרופה ככה סתם, פשוט זה עניין של אחריות. זה לא שאני לא רוצה, או יש פשוט תהליכים מסוימים שצריך לעבור, ולפני שגורמים אותם, אי אפשר פשוט לספק את התרופה הזאת. זה לא שאנחנו עושים את הדברים האלה מאירוע לב, או דברים כאלו, או מקמצנות, או אין פה שום שיקול כספי. פשוט השיקולים, אם זה עניין של צריך לקבל אישורים מהרשויות, זה פשוט יהיה פשע, זה עבירה פלילית אם אנחנו... ניתן את התרופה הזאת לדברים שהיא לא מתאימה, כי בסיכומו של דבר יש גם לחברה וגם לי באופן אישי וגם לרופאים כמובן אחריות למה נותנים אותה ואיך נותנים אותה. אם יש לכם יותר שאלות, אני לא נכנסתי פה למנגנון של פעילות התרופה, אני חושב שזה פשוט, אני יכול להסביר את זה בפשטות, אבל... אני הייתי רוצה לשאול רק פעילה קטנה. כן. התפקיד של התרופה הזאת זה לדכא את הנוגדנים או לעורר את הציטיל קולין? מה התפקיד של התרופה? התפקיד של התרופה הזאת בעיקרון זה אם אני אנסה להסביר, נגיד, מה מסטינון עושה. כלומר, אם נניח במקרה של MG שיש לנו פה שריר ופה עצב, אז העצב משחרר אציטיל קולין שהוא הסיגנל הכימי נקרא לו, שהוא עובר איזה מרווח מאוד קטן, שהוא נקרא באנגלית נורו מסקולר ג'אנקשן, כאילו המרווח בין נורו, שזה עצב, מסקולר זה שריר, והוא עובר את הדרך הזאת מהעצב לשריר. כמו שאמרתי, זה לא טוב שהוא כל הזמן יעבור, וצריך להפסיק אותו. ולכן יש אנזים שקוראים, אנזים זה מין חלבון או מין מכונה, נקרא למכונה,
שהתפקיד שלה יהיה כמו בכל מיני דברים מצוינים, היא פשוט להשמיד את האצטיל קולין, כי זה לא טוב שכל הזמן, אם היא דואגת לזה שלא יהיה כל הזמן עצבוב של השריר, כלומר זה מפסיק, מתחיל, מפסיק, מתחיל כל הזמן. עכשיו, מסטינול, איפה הוא עובד? מה שקורה, אני אעשה צעד אחד אחורה, אם את רוצה אני ארחיב על זה, מה שקורה במעשה רגע ראשון, למעשה יש נוגדנים כנגד הרצפטור, כנגד הקולטן שנמצא שם, ולמעשה בדיוק. עכשיו, מה שקורה, כמובן שככל שלהם יותר, חלק מהקולטנים האלה, נגיד הם סתומים או מעוקבים על ידי אותם נוגדנים, אבל יש כמה שעדיין פנויים. עכשיו, אצטיל קולין, ההסתברות שלו להגיע לאלה שהם פנויים, כמובן אם תהיה כמות יותר גדולה, כי אם תהיה אותה כמות כל הזמן, אז הסיכויים שלו להיפגע, זה כמו שככל שיש יותר צפיפות בחדר הזה, אנחנו נתנגש אחד בשני. אם יהיה פה שני אנשים, הסיכויים שהם יתנגשו הם מאוד קטנים. כלומר, שאצטיל קולין ייפגש בקולטן שלו, אנחנו רוצים שיהיה כמה שיותר אצטיל קולין. ואז מעכבים את אותה מכונה, שנקרא את זה אוכלת את האצטיל קולין. למעשה מבקעת אותו, או שוברת אותו, עושה לו אינאקטיבציה, אני פשוט משתמש בטרמינולוגיה לא מדעית. ולכן, כמובן, אם מעכבים את המכונה הזו, אז כמובן, הכמות של אצטיל קולין עולה, וההסתברות שלו להתנגש באותם קולטנים היא גדלה, ואז יש קשר בין הקשר מעובר. התקופה שלנו היא לא עובדת ברמה שאותה מכונה נוצרת, היא מעכבת את המכונה לפני שהיא נוצרת, אם נקרא לזה ככה. כלומר, לפני שהמכונה הזאת נוצרת, לפני, אני נורא מצטער שאם יש פה איזה אנשים קצת רקע מדעי, פשוט זה, אני פשוט חוטא קצת ל... היא פשוט, התרופה שלנו מעכבת את אותה מכונה שהורסת האצטיל לפני שהיא נוצרת, וזה היתרון שלה. כלומר, אין לנו את הבעיה הזאת שאנחנו מעכבים את אותה מכונה אחרי שהיא כבר נוצרה. כמובן זה קצת יותר מסובך, כי יש... המכונה הזאת היא בדרך כלל קשורה לגאפ הזה, פער. מה? פער. לפער הזה נקרא לזה. בין השריר לעצב, יש גם מסתבר, על פי עבודות של פרופסור סורק, מכונה כזאת שגם היא מסיסה, כלומר נמצאת בזרם הדם, או בכלל מסתובבת לה כל הזמן. ולכן עדיף לעצור את הייצור שלה לפני שהיא נוצרת. כלומר, אל תבינו שאותי שלא נכון, למכונה הזאת יש גם תפקידים חשובים, אבל אסור שהיא... יש לה גם תפקידים לא טובים במצבים מסוימים, ולכן נגיד נותנים מסטינון שיעכב את הפעילות שלה. הבעיה של מסטינון שזמן מחצית החיים שלו הוא קצר, כלומר עובד לזמן מאוד קצר, לכן הרבה מכם צריכים לקבל את מסטינון נגיד תוך שעתיים, שלוש, יש כאלה אולי קצת יותר. מה שאנחנו עושים, אם אנחנו מעכבים את הייצור של אותה מכונה, לכן זה, הפעילות של זה היא הרבה יותר ארוכת טווח. סליחה, המכונה הזאת שאתה אומר, זה הנוגדני בעצם. לא. זה הנוגדני של הגוף. אז אתה לא עובד על הנוגדני? המכונה הזאת, הנוגדנים זה משהו אחר. הנוגדנים הם כנגד הקולטנים. הנוגדנים בעצם זה המכונה. הנוגדנים הם שמים בעיקר ליצור. הנוגדנים האלה הם למעשה שגורמים את המחנה. אז אתה עוזב אותם בצד באיזשהו מקום. הנוגדנים הם נמצאים שם כל הזמן, לכן נותנים את כל ה... בחלק מהמקרים נותנים תרופות שמעכבים או מדכים את המערכת החיסונית. אז זה מוריד את הנוגדנים. זה מוריד את הנוגדנים. אבל יש עם זה בעיה, כי אתה לא רוצה לתת יותר מדי, נגיד, תרופות שמדכות את המערכת החיסונית, כי אז המערכת החיסונית שלך נפגעת, אז אתה יכול להידבק מדברים אחרים, תמיד זה... החיים זה לא שחור לבן. תגידו משהו. אני חושב שאתה רואה את זה. פרופסור, בוא תעזור לי שיהיה. תגיד מה זה שערי מפה. בבקשה? לא. זה יש מהסטניה מולדת. כל מה שאתה אומר זה אקריבלנטי גרדן, הסטניה מולדת? התשובה היא כן, אני אענה על זה. חוץ מהקטע של ה... הייתי אומר, א', בגדול,
חושבים.